וזה לא משנה אם באמצע חיים או באמצע משחק כדורגל, כולם יעזבו את הכל בשנייה אם יקרא להם הדגל. ברוכים הבאים לעוד פרק של מאחורי המדים. אני אלעד, איתי נמצא יואל. אנחנו מארחים היום את אליסף פרץ. אהלן. אהלן אליסף, מה שלומך? נכון, כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על, לכל אחד תמיד מסתדר חייל. אליסף, בן 38, אבא ל3 ילדים, מנהל אגף חברה בעיריית ירושלים, ומשרת חטיבת 9, סיירת גולני במילואים, בגצר, בפלוגת האתר. בפלוגת אתר, מה זה איתור אומר? והשמדה, זה גם העורב וגם הפלטץ ביחד. אתה, כל מה שאתה אומר משפט, אתה מוסיף ראשי תיבות. כן, בעצם זה גם מה שפעם, עורב, פלוגת העורב, עם פלוגת התצפיות, שזה כל הרחפנים וכל האיתור והשמדה. אז איחדו את שתי הפלוגות האלה. וגם מעלים רחפנים, וגם יורים טילים, וגם משתדלים לפגוע במחבלים. טוב, יפה. ואתה מגיע אלינו על מדים כרגע. איפה אתה נמצא עכשיו? חוצאים עכשיו באזור החיץ, בדרום לבנון, ככה נהוג להגיד. מגן יהודה, הוא נמצא ממש צמוד לקיבוץ חניתה. אוקיי, ואתה בסבב? סבב רביעי. שזה אומר כמה ימי מילואים עד עכשיו? אני אסיים איזה 440, משהו כזה. ב-440. כן. 440 זה אומר שטיילת. לא, אני אגיד שגם... רגע, כשיואל אומר טיילת, אתה מתכוון שהוא יסתפח למקומות אחרים? לא. אז אני יכול להגיד שחטיבת 9, תבדקו אותי, זו החטיבה שעשתה הכי הרבה במילואים. די. יותר מאלכסנדרוני, ויותר תמיד יש לנו בעיה. חטיבת 9 יש בעיה מיחס של חטיבת 9, כן, אף אחד לא מכיר. מה זה חטיבת עודד? מי אתם? עודד? כן, יש חטיבה. מי זה עודד? יפה, חטיבת גולני הסדירה, מוציאה בעצם 3 חטיבות. אלכסנדרוני, הידועה, קרמלי, גם הידועה, והשלישית הפחות, עודד, חטיבת 9. ובעצם אנחנו, יצא לנו לעשות הכי הרבה ימי מילואים, פחות ממה שצה"ל פרסם את הנתונים שלו. ובעצם אנחנו עכשיו בסבב הרביעי. הסבב השלישי היה רגע, יש תחושת... כאילו, למה אנחנו עושים הכי הרבה? תראה. זה דובר הרי האירוע הזה, הטבת צדק כן, זה ברור, אני עכשיו הכי באלכסנדרוני, אתה מבין? כאילו, הכי אביחי באלכסנדרוני, הוא אומר לי, לא, אתם לא עושים, אנחנו כן עושים, וגם, אתה יודע, יש חטיבות שיש להם יח"צ, כן? מי שמע על עודד? אתה מספר לאנשים, אומרים, אתה באלכסנדרוני? לא, לא משנה, אני בחטיבה, בגולני, במילואים. יש קטע כזה שאתה רוצה להיות, כאילו, זה שכאילו עשה הכי הרבה מצד אחד, ומצד שני, אתה אומר, אין סיכוי שכאילו, עובדים עלינו, הנה עכשיו יצאנו לסבב, יצאנו במימונה, התחלנו אותו במימונה, שבוע אחרי שהתחלנו את הסבב, המ"פ קורא לכולם, אנחנו נמצאים במוצב, אומר חבר'ה, צריך לדבר איתכם, תראו, מעריכים לכם מ-70 יום ל-110 ימים. אתה עוד באמצע. 40 יום. עכשיו, אני בדיוק חשבתי על זה בדרך, שאמרתי, איזה מדינה מטורפת נהיינו, שאנחנו עושים כאלה סבבי מילואים, ואתה מכין את העובדים שלך, את המנהלים שלך, ואתה, קודם כל אתה נכנס לשיחה הזאת, וקצת העבודה שלך מתכווצת ולא נעים, כי אתה אומר, כאילו איך תסתכלו עליי, מה, עוד פעם מילואים, כזה, הקטנות האלה, מה, סידרת לעצמך מילואים, אתה אוהב להתנדב, אתה בטח אתה הולך, לא קראו לך, אתה בטח אתה הולך, אז גם ככה לא נעים, ואז אתה אומר, טוב, 70 יום, אז אתה מנסה כזה, זה לא באמת 70 יום, יוצאים 10 ימים לפני, ויש ימים פה ושם, ואני אוכל להיות קצת, כאילו אתה מנסה לרכך את כל האירוע הזה, יוצא משם, לא נעים, כאילו לא נעים מהעבודה, ואתה מגיע הביתה, עם האישה, עם הילדים, לא נעים, ואז אחרי שבוע שאתה מתחיל את המילואים, אומרים לך, לא רק שהלא נעים קיים, אלא יש לך עוד 40 יום. עכשיו אני שואל את עצמי, איך אני אומר לאשתי, ולמנהלת שלי, ולעובדים שלי, שנתנו לי עוד 40 יום במילואים. כאילו, אני לא יכול להסביר את התחושה הזאת, כאילו אתה באיזה חוסר אונים. אבל כאילו... למה אני בחוסר אונים? עכשיו אני אומר לעצמי, למה? אבל אתה לא אשם בזה. אבל אני אומר לך שיש קצת תחושת אשמה. יש לי תחושת קצת אשמה של זה שאני, תראה, אני לא נמצא בעבודה שלי. אני פוגע בעבודה שלי שאני לא נמצא. לגמרי, כאילו, ברגע שאני לא נמצא, דברים לא מתקדמים, לא זזים, יש עובדים שצריכים שיטפלו בהם, יש עובדים שצריכים שיראו אותם, יש אתגרים, יש קשיים, יש לך אחריות, נכון? יש לנו אחריות בחיים. אז פתאום אני אומר, רגע, אני מסיר אחריות במקום אחד, כי האחריות היא כרגע למדינה.
ברור שיש קצת תחושת אשמה, שכאילו, איפה אני בקשיים, שמי שמחליפה אותי אומרת לי, אני קורסת. אתה יודע, אתה בקונפליקט. ואיך אתה אומר את זה בבית? תשמע, אני אגיד לך... כאילו בסוף העבודה אני מבין את האשמה, אבל וואלה אין להם ברירה, וגם זה גוף ציבורי, זה עיריית ירושלים. כן, אבל אתה יודע, אתה כבר הופך להיות קצת לא רלוונטי. אתה יודע איזו תחושה לא נעימה זאת, שאתה הופך להיות קצת לא רלוונטי? ומה, טוב, בטח הוא יצא פעם למילואים, ועכשיו, 70 יום, 110 יום, אז לא, אז מה, עכשיו נבנה את תוכניות עבודה? מה, עכשיו נשאל אותו על דברים על תקציב? מה, נדבר על דברים אסטרטגיים? איפה? הוא לא פה. ואתה יודע, אתה לא נמצא בספוט, אז המון דברים, אתה יכול לפספס אותם. זה ממכרזים ועד להזדמנויות, ממקומות שאתה... בסוף, אתה רוצה להתבלט, אתה רוצה להראות את העשייה שלך, אתה רוצה לחגוג את ההצלחות שלך. אין לך, כבר מעל כמעט, כך 400 ימים מאז ה7 באוקטובר, שבכל האירועים המשמעותיים, בוא נגיד, בשיאים של העבודה, בקיץ שעבר, הייתי במילואים. ואז סיימנו את המילואים בתחילת ספטמבר, התחלנו אותם גם, העריכו לנו מחודש לחודשיים, ויצאנו, זה היה ממש לפני ראש השנה, יצאנו ואז עשיתי הרמת כוסית לכל העובדים, אמרתי, תראו, חזרתי, אנחנו עכשיו נתחיל את השנה כמו שצריך, 4 ימים אחר כך קיבלנו צו 8, נכנסנו ללבנון, לעוד חודש ושבוע. אז כאילו אני אומר, זאת היא המציאות שלנו. כאילו אני, ועכשיו אתה מדבר, שאלת אותי לגבי אשתי. אני חושב שנשים שלוחמים בחטיבות המילואים שעשו כמות נכבדה של ימים, הם כבר כאילו, אתה אומר להם משהו והם אומרות, טוב, בטח ייתנו לכם עוד ימים. הם כבר לא מאמינות למה ש... כן, אתה אומר שאתה הולך לחודש, אבל זה יהיה בטח חודשיים. הם כבר מכינות עצמם לדרדור אמצעים. זה לא... ואשתי כבר באיזשהו מקום למדה להתנהל בחיים קצת בלעדיי. מה היא עושה בחיים? היא חוקרת מוח באוניברסיטה העברית, סיימה עכשיו דוקטורט. רק זה, אוקיי. ואני יכול להגיד המחירים בבית, זה כבר לא האישה, זה הילדים. ואני אומר זה הילדים, יש לי 3 ילדים, יונתן בן 9, ותמר בת 7, ואריאל בת 3. כשחזרתי מהסבב הזה, מהמילואים הביתה, אז אשתי יצאה לקנות משהו, ונשארתי עם אריאל הקטנה, ואז היא התחילה לבכות. לא הבנתי למה היא בוכה. ואז היא התחילה לצרוח. ואז היא צועקת, אמא, כאילו רוצה את אמא, כי יש מישהו זר בבית. ועד שלא התקשרתי לאשתי, ושמתי אותה על הטלפון והיא הרגיעה אותה, הבת שלי לא נרגעה איתי. יש לי בת, אני אומר לכם, אני הולך לעשות את 400 ימים, תחשבו, היא בת 3, תחשבו כמה, היא כמעט שנה וקצת מהחיים שלה, בואו נגיד אחרי שנה ילד כבר מתחיל להיקשר, כן? אני לא שם. אתה 2/3 מהשנה וחצי האחרונות לא בבית. כן. וגם כשאתה חוזר הביתה, בוא נדבר על זה. אתה חוזר הביתה, אתה ישר מתפקד, אתה גם חוזר הפוך, אתה יודע, כל מי שחזר מהתמרון בלבנון, כל מי שדיברתי איתו, אני לא יודע אם... במה זה מתבטא? תשמע, לא חשבתי שפעם כל לילה אני אצא לפשיטה, ואז בסוף הפשיטה אני אשרוף את הבית, או אשים לבנות חבלה, או אני אזיז את המיטה, ואני אכנס לחדר ילדים של שתי ילדות, הכל ורוד, הכל יפה, אתה מזיז את המיטה, אתה רואה 2 RPG, אתה נכנס רגע למזווה, אתה רואה ארגזי תחמושת. התחושה היא שאתה יודע, היינו שם 15 יום, והתחושה, כשאתה מבין, כפר קילה במטולה זה... זהו, באתי להגיד שאנשים, כאילו, אתה אומר כפר קילה, ואנשים מדמיינים, כפר קילה זה בעומק לבנון. כפר קילה, יש את המטה של השוטלים של מטולה, יש חומה, 10 מטר מאחורה, זה הבית הראשון, כפר קילה, ויש שם בית. אתה כל כך צודק. ככה. שזה בעצם לא נכנסנו לכפר קילה, נכנסנו לבסיס טרור איראני. כן. שאני אומר, אני לא האמנתי, בכל בית שנכנסנו, כל בית, אמל"ח, משגרים, רקטות, כמות, היינו מכניסים כל לילה מסעיות, זה כמויות אמל"ח, שאתה אומר, אני לא מאמין שמישהו הלך לישון רגוע במטולה, אם מישהו היה יודע מה הולך, אף בן אדם שפוי בעולם הזה לא מוכן לגור שם. כאילו, אני אומר, אני לא יכול להסביר לכם את הטירוף הזה. אתה רואה גם דברים שהם... אני זוכר שהכנסנו לחדר, ואז אתה רואה אילוסטרציות, תמונות של הילדים, תינוקות עם נסראללה ודברים כאלה, ואתה מבין שכאילו זה מגיל 0, מחנכים אותם,
פשוט לשנוא יהודים. והם אגרו כל כך הרבה תחמושת, ולא נדבר על המנהרות, ולא נדבר על דברים אחרים. ואתה מגיע גם למצבי קיצון, אתה יודע, עכשיו, מצב קיצון הוא לא חייב להיות דווקא שאתה רואה את המחבל מול העיניים, כן? מצב קיצון זה שאתה נכנס לסרוק בית, אתה בקומה השנייה, ומתכנסים באש, כן? מתארים באש, ואז פתאום אתה מריח ריח של גז, ופתאום ריח של גז, מה זה ריח חזק? קיצור, מסתבר שאחד החבר'ה דפק צרור, נתן כדור בבלון גז, הבלון לא התפוצץ, אבל כל הבלון מוציא גז לכל הבית, ואז אני מוצא את עצמי, רץ על החיים שלי, אני אומר, טוב, אם מישהו עכשיו יורה בבית, או איזה ניצוץ או משהו, כולנו מתפוצצים. עכשיו, אני לא יכול לתאר לכם את התחושה שאתה צריך לרוץ, 2 קומות, אתה רץ על החיים שלך, אתה אומר, אוקיי, רק שמישהו לא יראה, רק כאילו, זה, המתח הזה שיוצר לך בגוף, הוא לא הגיוני. ואז אתה חוזר משם לאזרחות? הם מתעסקים איתך היא אמרה לי ככה וככה, ואני כאילו, עכשיו אני כאילו, קל מאוד לזלזל בזה, אני רציתי עוד 12 שעות נוספות, נתנו לי רק 11, אני לא מבינה, מה, דברת איתי על עוד שעה נוספת, בואי כמעט אני כאילו, איבדתי את החיים שלי לפני, מה? וזה בעיה. אסור חלות כזה, כי אתה הבוס שלה. נכון. ואתה קצר. וזה מחיר. ואני לא מאשים אותה. אבל זה דוגמאות קטנות, כאילו, של מה זה כאילו, מה זה רגע לחזור משם ולחזור לחיים, ואתה צריך לתפקד. אז אתה חוזר אחר, כאילו, זה אחרי חצי שנה, אתה נמצא כבר בזה, תראה עוד פעם, כמובן, אתם מראיינים פה כל כך הרבה חבר'ה, זה מאוד סובייקטיבי, אני הרגשתי שכאילו, אני הייתי בשיא של השיא של לחימת פרט, של כל הדברים שלמדתי, כאילו, בתור לוחם בסיירת גולני. אני אגיד שאתה מביא לביטוי את כל היכולות האחיר, הסיור והחיילות פרט שלך, שמה. כי כל טעות שאתה עושה, אתה יכול... תשמע, זה מהר מאוד אתה חוזר, כאילו, לזרוק רימון. לא חשבתי שבגיל 38 אני אזרוק רימון בבית, כן? כמו לרכוב על אופניים, יואל. תראה, ברור שאתה, ככל שאתה מתבגר יותר, יש לך את הדברים שאתה אומר, כאילו, טוב, זה שטויות וזה לא, ואתה יודע, כאילו, לשים העיקר וטפל. וזה בסדר שאתה, כאילו, אתה מסיים להסתער על בית, ואז כולם רגע משנים סיגריה, מורידים רגע פאניקה, בוא רגע, וכן, אתה לא ממהר. כאילו, רגע. זה לחיוב, אני חושב, זה... יש לי 3 ילדים בבית. כן, כן. עכשיו, עוד פעם, אני ככה, אני לא יודע, יש כאלה שמורעלים, הצעירים, כאילו, אז אתה אומר, חבר'ה שנייה. אבל אליסף, גם אצלך יש איזשהו מימד של רעל, כי אתה אמרת מקודם, וזה תפס אותי, אמרת, מצד אחד, יש בי את הרצון להיות, יש לנו את הרצון להיות אלה ששירתו הכי הרבה, ואני, אחי, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה, אחי? תשמע, בסוף אתה צריך לספר לעצמך סיפור, איך אתה עושה את מה שאתה עושה כל כך הרבה זמן, ועד כמה זה באמת משמעותי. והסיפור שאני מספר לעצמי... היה פה אורח. כן, שהוא מפקד צוללה בתותחנים. אמר, אני כאילו קודם צריך לספר סיפור על חיילים, כאילו להחזיק אותם, צריך ככה... זה בכלל. עכשיו, מה הסיפור שאני מספר לעצמי? אני אומר, יום אחד, הילדים שלי התחתנו, יהיו להם ילדים, יהיו לי נכדים, אני אהיה סבא. ואז אני יושב את הנכדה, או את הנכד הקטן שלי על הברכיים. הוא ישאל אותי, אבא, איפה היית ב7 באוקטובר? ואני אגיד לו, אני הייתי בצד הנכון. אני הייתי בצד שנתן הכל, בשביל שאתה תוכל לגדול בלי לפחד, שיהיה לך חיים טובים. אז זה הסיפור שאני מספר לעצמי. ועדיין להיות עשיין, כאילו גם אני. לא, אתה יודע, אחי, אם יקראו לי לאחר בימי מילואים, אני אעשה את זה. אבל האם יש לי שאיפה? לא, אין לי שאיפה. שאנחנו נהיה שייני המילואים? לא, אין לי שאיפה, אבל יש לי שאיפה לעקוף איזה כמה חטיבה, סתם, אנחנו צוחקים על זה, אבל אין באמת שאיפה, זה הצחוקים, אתה יודע, תמיד גם מי עשה את המבצע הזה ומי עשה, אבל זה כבר, אנחנו כבר בגיל שקר, אנחנו אומרים את זה לשם הבדיחה, לא באמת, כי זה מה שיגדיר או ייתן לך את המשמעות בחיים, אבל אני חושב שבאיזושהי נקודה אנחנו מאוד מאוד גאים להיות בחטיבה קודם כל בכללי נראה לי גולני יש איזה גאווה נקודה, סוף. לגמרי. אחי, זה מותג, זה כמו נייק, זה כמו קוקה קולה. זה פשוט מעולה. מה, אחי, מה? גולני זה כמו נייקי. וואו. מה אתה משהו, כאילו, אני להיות גולנצ'יק, תשמע, יש DNA ישראלי. חבר'ה, חומוס, פלאפל, מנגל ביום העצמאות, דגל של גולני, בית"ר ירושלים, לא יודע, אני אפשר לדבר פה על עוד הרבה דברים. יש דברים שהם אותנטיים ישראלים. אז גולני זה אותנטי ישראלי? אחי, כאילו, לא, גולני, כאילו,
אתה יודע, אתה יכול להיות ברחוב, מישהו רואה אותך עם זה, לא גולני. כנראה לא מישהו ברחוב יצחק לך, לא צנחנים. לא, זה... אוי אוי אוי. אם הסתבכנו כאן עם איזשהו אנחנו 4 אחים, לוחמים, סרט גולני, אנחנו בית גולנצ'יקי. כולם סרט גולני? כן, אין אופציה אחרת בבית, אבל עכשיו הבן של אחי אלירז, אז הוא עכשיו יש לו, הוא נמצא ביחידה במודיעין שיש להם קומתה אדומה. עמד ביום הזיכרון, אבל עשינו לו הנחת יתום. בסדר. הבנתי. אז צריך להסביר עכשיו, נראה לי, לא כל מי ש... לא כל המאזינים יודעים, מכירים. אז אני אציג את עצמי בעצם בשם הראשי שלי, אני הבן של מרים פרץ. ככה אתה נציג, כן. תראה, קודם כל, אני אומר את זה הכי בגאווה. כאילו, זה הרבה פעמים לאנשים כאילו קשה, אתה הבן של מרים פרץ, אני גם בזכות עצמי, אבל זה כבר תסביכים לספת הפסיכולוג, לא לפודקאסט הזה, לבא שיהיה. אבל אני הבן הגאה של מרים פרץ, ואני אח של אוריאל ושל אלירז, שניהם קציני גולני שנפלו. אוריאל נהרג ב-98 בכפר מרקבה בדרום לבנון, ואלירז נהרג ב-2010 על גבול רצועת עזה. מה שהופך אותך בתוך כל האירוע הזה גם אני מתנדב. כן, אגב, אני לא יודע מה האחוז, נראה לי איזה 30-40% כבר מתנדבים, כן? כי אני חושב רגע עכשיו על, אתה יודע, הרבה, מעל 5 ילדים מתנדבים, משהו כזה. 6. וגילאים ועניינים, כן, אני מתנדב כבר שנים. עושה מילואים, כאילו, אתה יודע, אף אחד לא חשב שתהיה מלחמה כזאת, כן? אז אתה עושה מילואים, כן? קו פעם בשנתיים, כולם ב-28 יום, אתה מכין את המשפחה, את הדודים, את כולם, אני יוצא לקו 28 יום, אנחנו 28 יום, זה צ'יפ, זה כאילו, זה היה... ובאיזשהו מקום אני רציתי כאילו, כשהתחלתי מילואים, שנה אחרי שאלירז נהרג, אז ישבתי עם קראוס, מהצוות שלי או המפקס שלי, וישבנו ואמרנו, טוב, ישבנו באיזה פעם, אמרנו, מה נעשה עם המילואים פרץ, מה קורה? אני לא שמע קראוס, בוא, נעשה מילואים, אין עכשיו מלחמה וזה, אני אהיה עם הצוות, כי אתה רוצה להיות עם הצוות שלך. ושיהיו מבצעים ודברים, זה אני אהיה לא יודע מה, במפלג. לא יצא איתכם לדברים. אמרו לי, בסדר, פרץ. וכמו שאנחנו מכירים במדינת ישראל, שנתיים היית זחקות. כן, לא, זה היה... 2011, 2013. כן, לא, 2013 מה היה? 2014, סליחה. 14, צוק איתן. בצוק איתן גם היינו בצפון, לא היינו בעזה, אבל אני אגיד שבעצם זה התגלגל משם לשם, וכבר אני הייתי כבר כמעט 20 שנה שם בחטיבה 9. אז יש לך אח שנפל בקרב בדרום לבנון ב-98. זה הדבר הראשון שעלה לי. ואתה חוצה את הגדר, ספטמבר 24, חוצה את הגדר לדרום לבנון. יש לי סיפור. קח אותי. תראה, כשאוריאל נהרג הייתי ילד בן 12. אוריאל אח הבכור. עכשיו, ילד בן 12 לא באמת חוויות משמעותיות מאח שלו, גם אוריאל היה בפנימיה, קדם צבאית באור עציון, כמעט הוא לא היה בבית, אבל הוא היה אח גדול שהרצתי, הוא נהרג. ומאז הייתי כזה, מאז שהוא נהרג הייתי באיזה מרתון כזה של לגלות מי היה אח שלי בעולם. וכמה דברים שגיליתי, אחד גיליתי שכאילו, גיליתי שהוא היה אח שלי, הוא לא היה אגדה, בהתחלה חשבתי שהוא אגדה, אבל לאט לאט גיליתי שהוא באמת היה אח שלי. גיליתי שהוא לא היה הכי טוב בהכל, כי אתה יודע, לקצין בצבא ההגנה לישראל שנפל בקרב על הגנת המולדת, אין חסרונות, אין מגרעות, הוא מושלם, נכון? ברור. אבל אנחנו מבינים, כאילו זה, שבאתי לחברים שלו, באתי לחבר שלו רז גלברט, מעין זיוון, ישבתי אצלו יום אחד בגיל 18, אמרתי לו, תספר לי על אוריאל, אז הוא סיפר לי, וגיליתי שהוא לא היה מושלם בהכל, אבל בעצם היו סיפורים על לבנון, לבנון של 98, של רצועת הביטחון, זה כזה, הילה, עבדיות, אוריאל נהרג בכפר מרקבה, בוואדי קרוש, ואני בתור ילד, היה לי המון, דמיינתי את הוואדי הזה, דמיינתי את הלילה הזה, הוא נהרג ביום הולדתו ה-22. ודמיינתי את הלילה הזה בכסלו, שיורד גשם, וערפל,
והוא עם כל המחלקה, הוא נהרג ביחד עם ניצן בלדרן, מן קיבוץ לוטם, והוא מזהה את הסלע, וכולם יורדים למצב שכיבה עם רווחים. הוא הציל את כל החיילים, את כל המחלקה שלו הוא הציל. ואיך הוא מטפס על הסלע, ויש על הסלע 5 מטעני כלי מגור, והוא נהרג. ואז אני חוצה את הגדר כפר קילה, לילה, ספטמבר. ואני אומר, אני עכשיו בלבנון. עכשיו, שתבינו, לגולנצ'יקים, לבנון זה האגדה. סיירת גולן בכלל, לבנון זה כאילו, אז היינו הרבה בעזה, עשינו מלא מבצעים בעזה, אבל לבנון זה הדובדבן. כאילו, בטח לסיירת גולני. בטח גולני, בטח סיירת גולני, זה הדבר. ואני אומר, אני עכשיו בלבנון. והיה לי רגע אחד שהביאו לנו דגל של סיירת גולני, להניף אותו אחרי שהחרבנו חצי כפר. עוד הפעם, זה לא כפר, זה בסיס טרור. והרמנו אותו על החורבות, והרימו אותי, יש תמונה שמרימים אותי, תמונה אדירה, שמרימים אותי כזה ככה, ואני עולה על התורן ומניף את הדגל של סיירת גולני, ובמרחק אפשר לזהות את האזור של כפר קילה, ואני מסתכל לשם. לא כפר קילה. סליחה, את מרקבה. מקילה את מרקבה. אני מסתכל לשם על המרחק, ואני אומר בלב, הנה, אוריאל, אני כאן. אני ממשיך את הדרך שלך. אני חי. ואני מרים את הדגל שאהבת, ואת הרוח שלך אף אחד לא הרג. הנה אני כאן. ומשהו בלב שלי, כאילו, יש איזה עצבות גדולה, אבל גם איזה סגירת מעגל. הנה, אני ממשיך את הדרך שלך. אתה אומר את זה בקול? לא. אני אומר את זה בתוך הלב. אז אני אשאל שאלה משלימה, אתה אומר את זה בקול. בסוף אתה נמצא שם עם הצוות שלך. אתה משתף אותם באותו רגע? כאילו, במה עובר עליך בתחושה הזאת? אתם רואים את הכפר פה? זה מרקבה. כאילו. אני לא משתף כי אתה מנסה לא להעמיס על אנשים עוד. גם ככה הכל טעון. גם ככה אתה בלי טלפונים, גם ככה הבית, גם ככה אתה באיזה מתח תמידי, ואני אומר לעצמי, כל אחד יש לו את המקומות שלו, אז יש מלא הומור שחור, ויש מלא צחוקים, מלא סיגריות, מלא קפה. אז כאילו, לא היו שיחות נפש בלבנון. אני זוכר את עצמי, בעיקר היה לי לילות, לא, שחוזרים. כן, שחוזרים 3:30, כולם רגע חוזרים, מורידים פאניקה, נרגעים, סיגריה, עוד סיגריה, קפה, כולם נתרקים, ואני זוכר את עצמי נשען על איזה עמוד בטון כזה, חשוף כזה בבית, ואני יושב איזה 4 לפנות בוקר, ואני כאילו, לא יודע אם פעם יצא לכם כזה, שאתה נושם, ואתה כאילו מוציא רגע את כל המחשבות שלך החוצה כזה, כאילו, אתה פתאום אתה רגע, וואו, מה היה לי היום? מה אני עושה כאן? מה אני עובר כאן? ואני ממש חושב שאנחנו נמצאים בנקודת זמן תנכית, שאולי עוד 300, 400 שנה, 500 שנה, יספרו על לוחמי ה7 באוקטובר, על מדינת ישראל בשנת ה-77 שלה. ואני אומר, אני חלק מזה. היה לי עוד אירוע כזה בארדוב. זה היה סוף דצמבר, שלג. ותחושות קשות במדינה, אני צריך להגיד לכם. תחושות קשות במדינה. כאילו, הכל קשה, הכל פה. יש גם מלחמה, וגם חטופים, וגם ריבים, והכל כאילו... ואז מתחיל לרדת שלג. ויש משהו יפה בשלג, שפתאום הכל נהיה לבן, הוא פתאום מלבין הכל. אתה לא רואה את ההבדלים, הכל נהיה כאילו נקי. כאילו, כל השחור, כל החום, הכל, כאילו אתה עוטף הכל באיזה מעטה כזה. לילה, ואנחנו נמצאים בנחל סיון, במוצב למטה, ואני עם המ"פ, ופתאום מקפיצים אותנו, יש אינדיקציה, 1 בלילה, משהו כזה, מחבלים חצות הגדר. יש זה, אנחנו עולים ויורד שלג, זאת אומרת, יורד שלג זה כאילו, זה סופת שלגים של הארץ, אבל זה סופת שלגים. ערפל מטורף, פורקים, עולים לאזור שקוראים לו מוצב הדס, פורקים שם, מתחילים ללכת, עכשיו יש כלב של עוקץ, גשש, אנחנו, בשלב מסוים הכלב של עוקץ, מקבל היפותרמיה, מפנים את הכלב, אני אומר, תפנו אותי, אני בהיפותרמיה, אבל הכלב מפנים אותו, כן, זה קטע. מתחילים ללכת, ואתה לא רואה, פעם הלכתם כזה סופת שלגים, אתה לא רואה כלום, ערפל, ואתה לא רואה כלום.
ואני אומר, טוב, מהשיח הזה, עוד 2 מטר, כאילו, אולי מחבל פה מהשיח הזה, עוד שנייה יוצא, עוד שנייה יוצא, ואני מפחד. ואז פתאום אני מרגיש, כאילו, אני יוצא את העיניים חזק, ככה אני אומר, כמו ילד, ואני מרגיש מצד ימין את אוריאל, מצד שמאל את אלירז, אני מרגיש שהם הולכים איתי. הם אומרים לי, אנחנו איתך, אל תפחד. אל תפחד. אנחנו שומרים עליך. עברתי את השיח, לא היה שם מחבל. המשכנו, לא היה שם מחבל. לא מצאנו את העקבות. לא היה כלום, אינדיקציה, לא היה כלום, לא היה כלום. זה היה יכול להיות סיפור מדהים שהיה מחבל, ואז, לא, אבל זה רגעים קטנים. זה מדהים גם כמה החיים הצבאיים מלאים בזה. מלאים בדריכות, מלאים בזה, אז אתה מגיע לאיזה דורבן שעשה לך איזה נגיעה בגדר. כן, ולפעמים גם מהצד השני. לי יצא, הצוות שלי חווינו אירוע קרב בג'באליה, שהייתי בסדיר, והיה לנו מישהו מצא גם מהצוות שלי, והיה לנו אירוע לא פשוט בכלל של דוץ, חווינו את הדברים האלה גם, אבל עכשיו, אתה יודע, אתם יודעים, באיזושהי נקודה, זה קצת לסגור מעגל. גם עם האחים שלי, וגם קצת לסגור מעגל עם המקום הזה שאתה מרגיש שכל מי מה להגיד? הנה, גם אני נלחמתי? זה כאילו... לא, אני כאילו קצת חוויתי, אני קצת הרגשתי את מה שאתם הרגשתם. אני הייתי איפה שאתם הייתם. אני קצת מבין יותר מה זה להיות שם. ולי זה קצת, אתה יודע, אחים שכולים הרבה פעמים, הם מנסים קצת לצעוד בצעדים של האחים שלהם, כי הם מרגישים שיש שם איזו השלמה. כאילו, אני צעד באותה דביית רגל, אני ארגיש אותו איתי. אז זה דברים קטנים. אני רואה את כל החבר'ה שהיו עם אוריאל, עם אלירז, הם כולם כבר היום מח"טים, מפקדי אוגדות, אלוף, כאילו, כולם התקדמו. וזה סגירות מעגל קטנות. אז גם הרבה רגעים שמחים, זה פתאום להיכנס לתוך בית, וכולם מתים מרעב, ופתאום אתה מתחיל רגע, מוצא פתאום פסטה, פתאום סיר, פתאום זה, מתחיל רגע להכין שם ארוחות וקפה ותה, כאילו זה המון חוויות, שאתה כנראה לא תחווה אותם, וגם המון רגעים, אני אגיד האמת גם קשים מוסרית, כאילו, לאנשים בני 38-40 שנשואים, שיש להם אישה, שיש להם ילדים, לבוא ולהתחיל לעשות חיפוש בתוך מגירות עם תחתונים וחזיות ודברים אישיים ולהפוך את כל המגירה, אז יש בזה משהו מאוד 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 שורט את הנפש. והיה לי אירוע קשה עם זה. היה לי קטע קשה עם זה, אני לא אשכח את זה עד היום. אנחנו מגיעים לאיזשהו בית, ושם היה, עכשיו, בניגוד, אנחנו ביהודה ושומרון, כן, בניגוד ללבנון, המשפחה שם. כן, המשפחה שם. ואז אתה מגיע, ואני רואה ילדה שם, באזור הגיל של הבת שלי, אבל אני מסתכל עליה, ואני רואה את הבת של השכנים. והיא שם בוכה. עד שאני שולח את הסבתא ללכת להביא לה מים, תתחיל להרגיע אותה, ואנחנו מחפשים, ולנו אומרים, יש נשק בבית. אנחנו מחפשים, יש כל הבית הפכו אותו, על המיטה, בחדר ההורים, שוכב תינוק בין פחות משנה. לא חיפשו שם. באים לצאת, אני אומר למגשתי, תקשיב, תכלס קלאסי. יש מיטה זוגית, יש תינוק עליה, קלאסי. מסתכל עליי, אומר לי, צריך לבדוק. לוקחים את האמא, מרימה את התינוק, פותחים את המיטה אין כלום. אבל אתה מבין? זה כאילו, אתה עושה את כל זה כאילו, ובסוף כאילו, וזה באמת לא נעים לך. אתה רואה את הילדה שם בוכה, ואתה חושב כאילו על זה, ואת התינוק שם, וזה לא נעים. אז בלבנון, בכל מקום שחיפשת מצאת, אז בוא נגיד, זה לא בעיה, שם זה הכל היה בינגו, אין יותר מדי כאילו, אבל אני חושב שבאיזשהו מקום, אני שמח מאוד, אני חושב שזו חוויה שלי, ואני חושב שחוויה של כל לוחם, אני אגיד את האמת, כל לוחם בצבא הגנה לישראל, יהודי או לא יהודי, כל מי שיש לו את ה-DNA ואת המוסריות של צבא הגנה לישראל, הוא מבין שזה משהו שהוא באיזשהו מקום קצת נגד הטבע. כאילו, אנחנו חפצי חיים, אנחנו אוהבים את החיים. מי שבאמת אוהב את החיים, הוא בסוף הולך, נלחם, מסתער, עושה הכל, אבל זה קצת נוגד את הטבע של אנשים שאוהבים חיים. ואני חושב שזה הדבר הזה, הוא בעיניי, לי הוא מאוד מאוד חשוב. כאילו, אני מזכיר את זה, ואני אומר, אני נלחם את המלחמה הכי צודקת, ואני אעשה הכל, ואני לא ימעיט בגרגיר, כאילו, אני לא יוריד בכלום מצד אחד. ומצד שני, תמיד אני זוכר
מה זה להיות יהודי, מה זה להיות בן אדם, מה זה להיות כאילו, תמיד, כאילו, אנחנו אנשי הטוב, אנחנו לא אנשי הרע. אני שומע אותך, אני שומע בן אדם שחווה חוויות, אני חושב, עמוקות ומשמעותיות במילואים, ואני תוהה כאילו, איפה החיים שלך יותר טעוני משמעות? באזרחות, שאתה אדם במה שנקרא בעשייה למען הכלל, בעבודה ציבורית, בעירייה, רווחת התושבים, או במילואים? איפה אתה חווה את החיים שלך יותר מלאי משמעות? לפני 7 שנים הקמתי עמותה, כי צריך למצוא משמעות, כן? נקים עמותה, זה... האדם מחפש משמעות, שיקים עמותה, כן? בסדר, אבל הקמתי עמותה שקוראים לאחים שלנו, שמלווה אחים ואחיות שכולים, ונותנת להם תמיכה בתוך המשבר. אחים שכולים זה גם פודקאסט אחר, אבל בגדול, בתוך ההיררכיה של השכול, כי כל דבר יש לו היררכיה, יש את ההורים, אלמנות, יתומים, בסוף, האחים. והאחים מאבדים לפעמים 3 פעמים, גם את האח שלהם, גם את החבר הכי טוב שלהם, וגם קצת את ההורים שלהם באותו יום. ואנחנו מלווים אלפי אחים ואחיות שכולים. ואתה רואה איך באה אליך אחות שאומרת, אני לא רציתי לצאת מהבית, כי לא היה לי טעם, כי לא ידעתי איך ממשיכים, כי לא ידעתי אם זה בסדר שאני אצא לפאב שהיינו אוהבים לצאת, אם אני אשתה אותה בירה שהיינו שותים, אם אני אחגוג יום הולדת, זה בסדר, אם אני חוגגת יום הולדת חודש אחרי שאח שלי נהרג, זה אומר ששכחתי אותו, שאני פחות אוהבת אותו, ופתאום אתה מביא לאנשים, נפגשתי עם אנשים שנותנים לקוח, אומרים לה, זה בסדר, אתה יכול להמשיך לחיות, ולא רק לחיות עוד יותר. אז זה נותן לך הרבה משמעות. וכשאתה מצליח להשפיע על חיים של אנשים, ולהראות להם את הדרך, ואתה אומר להם, אנחנו נופלים וקמים ונופלים וקמים, אז יש לי הרבה משמעות שהיא לא רק בצבא, ואני שמח מזה. ואני חושב שהרבה פעמים, אני אומר את זה לאחים שכולים טריים, שיש כאלה, אתם יודעים, בתוך העם שלנו, יש הרבה פעמים אנשים במקומות מאוד מאוד אמוניים, אז יותר קל להם להתמודד. אני לא יודע, לפחות בשלב הראשון, כן? אולי לאורך שנים יש שם קושי גדול, אבל כי לפעמים האמונה מביאה משמעות, זה לא סתם, יש משמעות למוות. והרבה כאלה שקצת קשה להם, אז אני אומר להם, מי שנופל לתוך התאומות של הכאב, הוא גם נוגע בפסגות של השמחה. אני ממש מאמין בזה. אני מאמין שכאילו, ככל שאתה נגעת בזכלי של הלמטה, בשחור, בדבק, וכאילו, הוצאת את עצמך מהדבק, ובחרת באמת להמשיך לחיות, אתה ברגעים של השמחה, אתה מגיע לפיקים מטורפים. אז אני חושב שזה בדיוק המקומות האלה. זה לקחת, לא יודע, את הילדים שלי לטיול בפארק, ולהתגלץ איתם. ולראות אותם, כאילו, ולקחת אותם לשבת איתם לאכול גלידה, זה נותן לי משמעות, כן? באמת, כאילו, בכלל, סוכר עם ילדים תמיד עובד, אבל כן, אין... סוד גדול, כן. כן, זה, כן, מה זה, סוכר או מסך, זה כאילו... כן, אני חושב שבאמת, יש המון המון רגעים קטנים שנותנים לי משמעות. אין ספק שבמילואים, אתה יודע, הצבא שלנו, זה קטע, כי בעולם, אתם יודעים שכאילו, הסתובבתם בעולם, אתם מכירים, אין לאנשים את החיים, הם לא חיים את החיים שאנחנו חיים, כאילו, ילד בן 20 או בן 21 יכול לפקד על צוות ולהיכנס, וכאילו, אתה מקבל משמעות מטורפת, וזה מבגר אותך, וזה נותן לך פרופורציות, ואני חושב שבאיזשהו מקום זה הופך אותם להיות הרבה יותר, כשאנחנו במצבי סטרס ולחץ, או זה נותן לך פרופורציות על החיים, בכל מקום שאתה נמצא בו. אז כן, גם בתוך כל הטירוף הזה, יש גם בנפיטים. אבל אני חושב זה פחות או יותר מסכם את הדברים. כן? מבחינת, אני חושב, המילואים, אנחנו באיזושהי שגרה, אני מקווה אני באמת מקווה, קודם כל, שהחטופים שלנו יחזרו. אני מקווה שהמלחמה הזאת תסתיים. אתם, לא יודע אם אנשים חושבים על זה, אבל תבינו, משפחות שכולות יש מעל 1,400 לדעתי משפחות שכולות, משהו כזה אנחנו במספרים האלה. הם בעצם לא עצרו, הם חיים כל יום את המלחמה.
אנחנו דיברנו על זה, המשפחות השכולות, או האחים השכולים שלפני ה7 באוקטובר, יש כזה, אתם יודעים, גם שם יש כאילו, ככל שאתה יותר טרי, אז זה יותר בזה, גם ככל שזה יותר טרגי, זה יותר... של גיא... איך קוראים לו הסטנדאפיסט? גיא יוחמן? גיא יוחמן. גיא יוחמן, עשה מערכון, יש לו מערכון, יום הזיכרון, יום קבוע. אז הוא אומר, ברוכים הבאים לגן עדן. כן. אז זה שמה, אלה מתפזמים האלה, לזה, כל אחד. לגמרי יש פזם. לגמרי יש פזם. עכשיו אני אומר לעצמי, אנחנו אחרי שלירז נהרג, או אחרי צוק איתן, הייתה מלחמה, נגמרה אחרי לבנון השנייה, הייתה מלחמה, יום כיפור, הייתה מלחמה, כאילו... אתה אומר, אפשר לנשום רגע להקל. זהו, רגע, נשום פתאום, העיתונים, זה לא מלחמה, זה לא, כאילו, אתה יודע, אנשים חוזרים לחיים שלהם, כמה שזה קשה, כמה שזה נורא, אנחנו רוצים לחזור לחיים. תבינו, אנשים פה, איבדו את הילדים שלהם ב7 באוקטובר, והם עדיין כל יום חיים את המלחמה הזאת. אין להם רגע שנייה לחיות חיים נורמליים. שהם לא יהיו נורמליים, כן? הם נורמליים, חיים חדשים שהם... ואני אומר לעצמי, כאילו, אנחנו חייבים את זה. וכן, יש נקודה שבה אתה אומר, עד כמה אתה... דיברנו על זה באמת. אני לא יודע, אם עכשיו יקראו לנו לעוד שנה מילואים, אני לא יודע עד כמה אנשים יחזיקו את העבודות שלהם, באמת הזוגיות שלהם. כי הכל עכשיו נחמד וזה, אבל יש משהו... מה זה הכל עכשיו נחמד, אחי? אתה ב-400 ימי מילואים, מה זה הכל עכשיו נחמד? לא, כאילו, יש משהו בזה שאוקיי, מבינים ומדברים ומכילים ומסתדרים אבל הדברים לאט לאט מתחילים להתפרק. ואתה מכניס כל פעם, זה כמו, נכון? זה מתחיל לחסם. יש את האצבע בסכר, כאילו, יש פה עוד אצבע, אבל בשלב מסוים... גמרו לך אצבעות. זהו, כאילו, גמרו האצבעות. אתה יודע, חשבתי על זה מקודם כשדיברת על העבודה שלך, על להיות רלוונטי. כאילו, יש משהו בזה, שכאילו, כביכול הכל כרגע. אף אחד כמובן לא יפטר אותך, נכון. אף אחד כמובן לא יגיד לך אתה לא בסדר, דיברנו על התגובות העוקצניות, אבל בעצם יש משהו בזה, אמרה לי את זה מישהי לפני איזה שבועיים, אתה עכשיו בגיל, בגדול, שיא הקריירה, שיא השלב התפתחותי, ואתה בעצם 2/3 מהשנה וחצי האחרונות, אני אומר את זה בצורה עדינה, בזבזת. כן. לא בזבזת כמובן, לא, בפעם של התפתחות קריירה. אתה החמצת אין ספור הזדמנויות להיות רלוונטי, החמצת אין ספור הזדמנויות להיות יצירתי, חדשני, פורץ דרך. הייתי אומר, הסנטר הנפשי שלך כל הזמן חווה גירויים, וכל הזמן חווה מצבי קצה כאלה ואחרים, וזה גם מטלטל לך את המקום הזה של רגע, מה בעצם אני עושה כאן? הרבה אנשים יוצאים ממילואים, אומרים, מה אני עושה עם החיים שלי? אני באמת משמעותי, אני באמת זה, אני לא מחמיץ פה, מה אני מפספס פה? מה אני... וזה גורם לך לזה טלטלות. עכשיו, האמת היא שהחיים הם שגרה. החיים הם שגרה, וטוב שכך. אם היינו עכשיו מכורים לריגושים, להסתער על כפרים בכפר קהילה, זה לא היה, בוא נגיד, המצב המנטלי והנפשי של הבני אדם לא מאפשר להם לחיות יותר מדי. זה בסדר שאנחנו בשגרה, שבעבודה היומיומית והסזיפית, ולפעמים פחות כיף לי, ואני מחכה לחופשה, בסדר. אנחנו לא חיים באיזה מציאות אוטופית, רק שיאים, עוד שיא ועוד שיא. עכשיו, מה קורה במציאות הזאת מאז ה7 באוקטובר? אתה חי בין שיא לשיא. עוד מילואים, פחות מילואים, עוד מבצע, פחות מבצע, עוד זה, לחזור, להתמודד, לעשות... זאת אומרת, אנחנו כבר שנתיים כמעט ככה. עכשיו, שמים לך שלטים. אני עכשיו שחזרתי, אמרתי, בבקשה, אל תשימו לי שלט, אל תעשה, בלי בלונים, בלי עוגות, די, לא רוצה. כי אתה אומר, די, לא, מה, אני עוד פעם חוזר על זה, מה, כאילו, די עם השבוע הזה, לא, מה, זה סרט כזה, כאילו. זה לא אמיתי. וגם עוד פעם, זה קצת כאילו, זה קשה לך. די, אני לא רוצה, כאילו, תנו לי לחזור שיהיה טבעי. אל תעשו לי את המציאות עוד פעם לא טבעית. כמה טוב שחזרת. לא, חזרתי. מה שנקרא, אני אוהב את המשעמם. בדיוק. לגמרי, אני אוהב את המשעמם. אני אומר, זה משהו שאיבדנו. וזה אתגר גדול. זה אתגר גדול, כאילו, לחזור להיות בסטייט אוף מיינד של השגרה היא הדבר הטוב. גם הבית? גם בבית. תשמע, ילדים. אין דבר יותר טוב לילדים משגרה. לא קיים בעולם שום דבר שיעשה להם יותר טוב מזה. ומסכים. אבל... לא, אבל רגע, אני אומר, אבל... נכון. כאילו, אין מה להגיד.
וזה... תשמעו, הבת שלי, יש לה מיטת קומותיים, בסדר? היא לא מוכנה לישון על מיטת קומותיים, זה החלום שלה. למה? כי בהזקות היא אומרת, לוקח לה זמן לרדת, היא אומרת, אתם תשכחו אותי אולי במיטת קומותיים, אני לא רוצה לישון במיטת קומותיים. תופעה מוכרת. אנחנו יודעים מה זה בירושלים. אני עכשיו ישבתי, יום חמישי, אני יושב בחבר, יושבים בחצר, מוציאים איזה בירה, יושבים, מדברים, כיף, הכל טוב, הילדים 9:30 בערב, כבר היה 9:30 בלילה, כולם ישנים, הורדתי את הפאניקה, סוף יום, פתאום ההזקה, הבן שלי, יונתן, אשתי הייתה עם הבת שלי באיזה אירוע, הבן שלי יונתן רץ למיטה של אריאל, הקטנה, מעיר אותה באטרף, קומי, עכשיו היא קמה, כולה כאילו הוא עשה לה את הטראומה, כן? ברור, איך שהוא העיר אותה. הוא העיר אותה, אין לנו גם ממ"ד בבית, בית ירושלמי זה, אנחנו נכנסים לאיזה כוך, ואיך אומרים, רבי שמעון, מרוקאים, יש לנו את רבי שמעון, הוא... שומר. זה כיפת ברזל, הוא שומר, תשמע, זה מציאות מטורפת, שילדים גדלים בה, ואנחנו כאילו, זאת המציאות במדינת ישראל, בסדר. אולי הדורות הבאים, זה כמו שמכירים את הסיפורים האלה על יום כיפור, שגדלנו עליהם, על יום כיפור, שהייתה מלחמה, נכון, יש... לפני 7 באוקטובר, נכון, יום כיפור זה איזה... המרגדון כזה, של מדינת ישראל, נכון? ועכשיו... יש לי שאלה. לך על זה. נתת פה מונולוג ארוך על אחים שכולים, והסברת על עמותה וכו' וכו'. שאלה שאני שואל את עצמי, כל יום, כל היום, כל מה שאמרת כאילו על האחים, שרגע, מותר לשמח, אסור לשמח, איך זה עובד? כאילו, גם בתור אזרח אני אומר, רגע, אני כאילו, אז מה, איך זה כן... איך אני מתנהל פה? אם אני יותר מדי מנרמל את המציאות, אז שכחתי... איך זה כן סבבה? איך לטייל, או לצאת לחופשה, או לטוס... מותר כאילו? זה אסור. אתה צריך להיות גם רגיל, אבל גם... כן, אם אתה מנרמל, אז מה, זה אומר שאתה פחות רגיש, אתה פחות חש את סבלם של אחיך, או של... כאילו, האם אתה עכשיו עובר ליד אח שכול במשרד, ואתה מדבר על המסיבה שלי, על החיים שלי, והוא עכשיו... אח שלו נהרג, וכאילו, אז איך אני אמור להתנהל? דוד המלך, כשהבן שלו היה חולה, אז הוא שם עליו שק ואפר, והתפלל, ועל הרצפה, ובכה, וכאילו, והתפלל, ואז באו, סיפרו לו שהבן מת. והמילה הראשונה שכתוב בתנ"ך, מה המילה הראשונה? ויקום. עכשיו אומרים, רגע, מה? עכשיו הבן שלך מת, עכשיו אתה, מה? עכשיו תחפור את הבור עוד יותר עמוק, כאילו. כל הזמן התפללת וזה, מה זה ויקום? כאילו, הוא היה צריך לשב, הוא היה צריך להתרסק. והמילה הראשונה, זה ויקום. ואז הוא אומר, הבן איננו, האוכל להשיבו. אני הולך אליו, והוא לא ישוב אליי. זאת אומרת, יש איזו מציאות כזאת שאומר, זהו, כאילו, זה המצב. אני לא יכול לשנות אותו. זהו. לא כאן, או זה המציאות שלנו. עכשיו, אני בסוף הולך אליהם, אם זה לאחים שלי, בסוף אני בוחר איזה סיפור לספר על החיים שלי. וזה שאנחנו ממשיכים לחיות, זה באמת הציווי, הנה נתתי לפניך את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. זה לא איזה משהו גבוה, זה לא איזה משהו ארטילאי, זה שאתה קם בבוקר ובוחר לצאת, ולחיות את החיים, ולחגוג. ולהשתתף בכאב ולהיות עם הצער, אבל עדיין להמשיך את החיים, זה הציווי הכי חזק. וזאת היא הדרך הכי נכונה לחיות את החיים האלה במדינת ישראל. פשוט לחיות את החיים האלה, להגיד תודה על מה שיש לנו, להשתתף בכאב ובצער ולהיות כמה שיותר אמפתי וכמה שיותר מכיל ולהיות שם בשביל מי שצריך, אבל גם פשוט לא להפסיק להגיד תודה ולחיות את החיים האלה כאן. זה מה שיש לנו. אלה הקלפים שחילקו לנו, איתם אנחנו משחקים את המשחק. זה מה שיש לנו. נשחק הכי טוב, נחיה הכי טוב. זהו, זה התשובה שלי. אני רוצה רגע להוסיף על זה שאלה קטנה. משווה ומעלה, אתה אומר. לא, קצת. זה טוען, לא יודע אם אפשר לומר את זה, אבל זה טוען משמעות נוספת. כלומר, כשאתה אומר לעצמך, שילמנו מחירים. שילמתי מחיר, איבדתי את האחים שלי. אבל כשאני רואה שהציבור או שהעם יכולים להמשיך בהנעת החיים שלהם, בלחגוג את החיים שלהם, אתה אומר, זה מוסיף משמעות? לגמרי. כי כשאלירז נהרג, פתחו לו את הווסט. סמג"ד גדוד 12 של גולני, וציפו למצוא. סמג"ד, זה מכשיר קשר, ריבונים, מחסניות, מפות, תפילין, הוא היה דוס. הם מצאו ציורים.
ציורים שהילדים הקטנים שלו ציירו. ובעיניי זו התשובה שלי, הוא יצא להילחם כדי שילדים יוכלו לחיות, יוכלו לצייר ציורים. עם זה הוא יצא להילחם. וזה בדיוק העניין, כאילו, ואני אומר, כן, אנחנו כאן. כאילו, המשמעות זה שהאחים שלי נפלו, הם נפלו כדי שאנחנו נמשיך לחיות. וכאילו במותם, ציוו לנו לחגוג את החיים. לא רק את החיים, לחגוג את החיים. אז א' אחי, תודה רבה על השירות מילואים הכי ארוך של חטיבת מילואים. אז תודה רבה על זה, תודה רבה שבאת לפה ופתחת וסיפרת ושיתפת, ותודה רבה לך על הציווי לחגוג את החיים, הציווי שאנחנו צריכים להתחזק בו, ולחגוג את החיים, צריכים להתחזק בו, אז תודה רבה. תודה רבה לכם, מהמם פה אגב, מדהים, אתם פודקאסט הכי טוב שהייתי בו ever, כאילו, אין. יאללה, תנו בראש. תודה רבה. עם ישראל, זה הסיפור. תודה שהאזנתם לעוד פרק של מאחורי המדים, פודקאסט שמספק הצצה אל מאחורי הקלעים של אנשי המילואים. אהבתם את התוכן? שתפו לחברים שלכם. עקבו אחרינו ברשתות, בפייסבוק, בטוויטר, באינסטגרם, בטלגרם, בטיק טוק, איפה שנוח לכם. ביחד נספר את הסיפור של אנשי המילואים. לכל אחד תמיד מסתדר חייל, מוכן להציל את העולם.